גרשון סלומון, ראש התנועה נאמני הר הבית. אני רציתי, ראש הממשלה יצחק שמיר עומד לקיים שיחות עם ערבים על ארץ ישראל. חשוב שהרבי יאמר לממשלה ולעם ישראל שאסור לדבר עם ערבים על ארץ ישראל ואסור לתת שטחים מארץ ישראל לאויב. הבטיחו לי בוועד הקמה ההבטחה שמכל השיחות תהיינה כל עניינים של ויתור על שטחים. זהו רק בשביל להוציא ידי רבי שלאימו שארץ ישראל אין מעוניינת כלל על שלום. אין זה אומר שהם צודקים בזה, אבל זו איתנו שקושי להשיב עליה. ובכרד ביציח קרם ישראל. דבר אחרון, רבי, כל עם ישראל מחכה שהרבי, כל החסידים העיקריים של חב"ד יבואו לארץ ישראל, וזאת תהיה שנת גאולה אמיתית ושלמה. הדבר האחרון זה בין גיעתי לארץ ישראל, אלא הדבר הראשון שיהיה, שיום המשיח צדקנו, וזה יהיה גם היום האחרון של הגלות. אמן. אני נמצא כאן בביקור עכשיו, ובא בארצות הברית, בקשר למצב המדיני, ואני הולך לעשות סדרה של 6 שבועות לארצות, ליהודים, לגויים. מה יכול הרבי לתת לי עצה וכיוון דרך, מה לומר בכל הרדיו, בטלוויזיה, בתקשורת עכשיו לגבי המצב עם האמריקנים, עם הערבויות, מה אנחנו צריכים לעשות וכיצד להתנהג? כפי שמעתי כמה פעמים, כיוון שארצות הברית מעוניינת בטבעת ארץ ישראל, שהיא הבוקח שום נגד הערביים, כי הערביים הם נגד ארצות הברית. הם מעוניינים שלא תהיה הצלחה בארצות הברית, כי לאיראן וכיוצא בזה. אבל שניסינו כאן מחשבות זרות ומחשבות זדדיות, וצריך למצוא מה בהשיב על העניינים שניטשו לאחרונה, ולברר זה על ידי שיבררו, שימצאו הנאומים של הנשיאים של ארצות הברית, איך שנאמו לפני חצי שנה ושנה ויותר, ושם הסבירו בפני כל עם ועדה, איך שמוכרח בשביל טבעס כל העולם, כאילו ארצות הברית, שצריך להיות ארץ ישראל חזקה בשביל שלא להניח הספשטות של סוריה ושל הערבים באיראן וכיוצא בזה, שהם נגד ארץ הברית לא פחות מאשר ארץ ישראל ולא עוד יותר. תודה רבה. וזה קל כל קל להסביר, כאילו שאין צורך לך בשמה שהוא, כאילו רק למצוא המכתוב איתם של לפני שנתיים, שלוש שנים, ושם תמצא מן המוכן כל העניינים בפרטיות. תודה רבה. שלום. שלום והצלחה. אני ראש העיר של אריאל. הייתי אצל הרבי לפני 1.5 שנים. הרבי בירך אותי וביקש שאני אעשה הרבה כדי לבנות את ארץ ישראל. הבאתי לרבי את התמונה להראות לרבי מה אנחנו עשינו במשך התקופה של 1.5 שנים. קבלתי גם כן ערב שבת את אלון שלך, וגם כן תמונות על דבר אריאל. נכון, נכון. ויהיה בהצלחה רבה, ובכל תוכלך לך להתפיס אלון חדש בשביל כל העניינים שישחד ששו. כן, והייתי מבקש מהרבי דבר אחד חשוב מאוד היום. אני נמצא בארצות הברית כבר 5 שנים, ואני רואה רפיון רוח. אני רואה שהיהודים פה בארצות הברית מתחילים להסס ולשאול שאלות, מה יקרה, ישראל יוצאת מיהודה ושומרון ונסוגה מיהודה ושומרון, ואתה רואה את אובדן האמונה. ואני באתי לכאן על מנת שהרבי יאמר גם לי איזושהי עצה, איך אני צריך לדבר עם האנשים האלה היום, מה אני צריך לומר להם היום כשהם רואים את מה שאנחנו עושים בארץ ישראל לפי ברכתו,
ולחזק אותם. צריך לדבר עם האנשים בארץ הקודש, שהם יפסנו בכל מוקר שכל השמועות שרחמנו לצלן, רצים להחזיר איזה שטחים, אין בהם כל יסוד בהיבר ובמעשה. ועד רב יחזיקו בכל השטחים האלו וברי שמחו, ויהיה למתשולים ובדף תנאה. את הבנת מה שאמרתי? הבנתי, כן. זה צריך להסביר ליל האנשים כאן, כי אין להם דרך בארץ ישראל. אבל לאנשים בארץ ישראל, ואת ראש הממשלה, צריך להיות כאן בביקור. אז זה צריך שהוא יסביר לכל מי שישמע, לכל מי שיוכל להשפיע עליו, שאין לי שמועות אלו כל יסוד, כלל וכלל, ושכל ישראל תשאר שלמה כפי שהיא עתו, ומשיך סתקנו בכל, וישלם גם שאר החלקים בדרכי נעים ובדרכי שולם, בלי כל מלחמות. תודה רבה, רב. מבקים שגם את דור בארץ ישראל, זה צריך גם בו. שאת תעמוד בתוקף על שלמות השטחים, על שלמות הארץ, ובדרכי נעים ובדרכי שולם. איזה כושר עם שולם כלל וכלל, כאדרב, כשצד השני שומע שיש כל סף כדאי, צריך להחזיר משהו, זהו מלך איתם לכל העניין של האנטיפידה וכל כל, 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 כל דברים האלו שרצויים כלל וכלל, והם בקיום בשביל שהם שמים מהאנשים הישבים בארץ הקודש, שאפשר להספלטו בזה ולהרוויח משהו בזה וכו' וכו'. ואם צריך לזה כל טיגרה וכל מלחמה ועדרה, שמועות אלו הם מחזקים, כל אלו שהם אין רצים במנוחת ובשקט. והיא רוצה שיהיה בהצלחה רבה, כפי שאמרתי לפני זה, שיהיה בקרוב עלון חדוש עם כל השפות שתוספנו תקף ומיד ממש. מה נתניהו? ברכה בבריאה. שמה, אבל אני צריך מזיזה. ברכה בבריאה. תשלח לי תשיר. באתי לבקש את זה. בכל העניינים. בכל העניינים. גם האישיים, גם הלאומיים. בזמן שישראל לאחרונה, זאת נתקסו כמה עניינים. פתחו כמה. מה שרואה עוד, וגם מה צריך שעדיין משאיר ליבו. אז הייתה זה משהו עם מה ידיעתו. ועושים, עושים. הכניבה שהיא מספיק, כי היום כבר שוד, כמה שוד התבגל עדיין ליבו. אבל יש את כמה שוד, שעות, אז יש להשתדים גם היום. נכון. ובשורות טובות. נכון. יש שמחה וטוב ליבו. נכון. רק כדי שחסידים מקפידים שכל עניינים יהיו את השמחה. There is no apology to be made. None. It is the best $3 billion investment we make. Were there not an Israel, the United States of America would have to invent an Israel to protect her interest in the region. The United States would have to go out and invent an Israel. Second, I say, imagine our circumstance in the world. Were there no Israel? How many battleships would there be? How many troops would be stationed? You know, I used to say, early on when I was a kid, I'd say, when I was a young senator, I'd say, if I were a Jew, I'd be a Zionist. I am a Zionist. You don't have to be a Jew to be a Zionist.